אנחנו נמצאים בבית הכנסת יגדיל תורה באור יהודה, בית הכנסת שתוכנן ועוצב בקפידה. איך ניגשים באמת לבצע עבודה שכזו? יש פסוק שאומר, זה כלי וענווהו. אנחנו צריכים לדאוג שהמקום יהיה כמה שיותר יפה, כמה שיותר מכובד, כי זה בית השם. בית הכנסת הוא בעצם בית השם, מקדש מעט, אחרי שחרב בית המקדש, אז זה המקום היחיד שכולנו מתכנסים ומתפללים להצלחתנו ולהצלחת עם ישראל. ענה בכל גדולת ימיך תתייצר רוח קבל רינה עמך סת. בבית הכנסת הזה חזון יחזקאל מתפללים בנוסח ירושלמי מעל 400 איש. חשבנו כל הזמן לחדש את האחד מה שהיה לנו, להחליף אותו, וברוך השם זכינו להצעה של פניש, בחרנו אותה, והנה אתה רואה במועניך את היופי, ההוד וההדר. סגבנו תארנו לגיבור טוב שנפלוך לך כבבה שורם רחם צדקתך. אנחנו נמצאים בקירת משה בירושלים, בבית המדרש החדש שנבנה מעל בית הכנסת הקיים. כאן לומדים בחורים להוראה. תכננו את ההיכל, לקחנו את הצורה ההנדסית של הבניין ורצינו למלא את כל רוחב קיר המזרח. בגלל התקרה הנמוכה ואורך ההיכל כ-8 מטרים, אז בנינו אותו בצורה מדורגת בשלושה מדרגות, וברגע שאנחנו בונים את זה מדורג, אז זה נראה גבוה, ושילבנו גילופים, עבודת יד, ואלמנטים יהודיים, כמו את שבעת המינים, ועוד כל מיני פסוקים ולוחות הברית, וכולם מרוצים פה, ברוך השם. גדולת ימינך בבית הכנסת הראשון שעשיתי בקירת גת, בבית הכנסת של אבא שלי, וזה הביא לי את החשק. הביקוש הוליד את הרעיון, וכך עד עצם היום הזה, מזה 28 שנים, אני מתעסק ומייצר ובונה בתי כנסת. אני רוצה לומר לך שבשנים האחרונות יש מודעות חזקה מאוד למראה של בית הכנסת. ויש לנו כאן בפיניש אומנים מהשורה הראשונה שמתעסקים באדריכלות, בעיצוב בתי הכנסת, בנגרות, בגילוף, בריקוע, בחריטה, ומכל זה אנחנו מרקחים ארונות קודש מהיפים בעולם. רואים שהיום בתי הכנסת זה לא מה שהיה פעם כאן בארץ. אם פעם היו מסתפקים באיזה ארון ואיזה דלתות שמסתירות את הספרים, היום יש גם דרישה למיגון, לארונות קודש ממוגנים שחלילה לא יפרצו אליהם, ועיצובים מיוחדים שבעצם מפארים ומהדרים את בית הכנסת. הסגנונות הם שונים, כשם שאנשים שונים, כך הסגנונות שלהם והטעם שלהם שונה. בתי כנסת ספרדיים אוהבים את הסגנון המרוקע והמגולף, ואשכנזים אוהבים קווים קלאסיים מודרניים. החסידים אוהבים גם כן פחות או יותר כמו הספרדי. אז אנחנו יודעים להתאים את עצמנו לדרישות של הלקוח, וזה ההתמחות שלנו. יש לנו מספר היכלים שעשינו לבתי כנסת שהם נקראים זכור לאברהם, על שם אברהם פיצ'וטו. אברהם פיצ'וטו זה בחור שחטפו אותו בברזיל, המשפחה שלו גרה בברזיל, וחטפו אותו שם ודרשו כופר. האבא של אותו אברהם פיצ'וטו הגיע עם הכסף, היה שם איזה טעות של הרגע האחרון ורצחו אותו, והכופר נשאר אצלו ביד. הוא החליט, האבא הצדיק הזה, לבנות 21 בתי כנסת כנגד 21 השנים של הילד.